איך יקראו לה שמשתמש? טוב. שלום כולם, אני עומר, וכאן איתי אלמוג. אלמוג, תגיד שלום. שלום. זה אלמוג מאלמוג ביט. הוא ישנה את השם, כי זה הערוץ של שנינו. לא, אנחנו עומדים לפתוח ערוץ חדש, וגם כן. אתה. כן. אז תעשו בבקשה סאב. תעשו לייק, בבקשה, גם על הסרטון הזה, וגם על אלמוג מיטלמן. אל תחשבו שזה אלמוג בשר, כי השם משפחה שלו זה מיטלמן, יא דביל. מיט זה בשר, יא דפוק. טוב, בואי נראה. אז אלמוג, תשכנע אותם. אוקיי, אם אתם רוצים לדעת, אנחנו עומדים לפתוח בעצם סדרה שנשחק אותה אני הדביל הטכני והוא החכם המפקד, שזה בעצם מוזר. וכאילו אני עושה את עצמי טכני. בשיעורי חשבון אני מצייר. תסביר להם מה אני עושה בשיעור חשבון. גם הוא חכם, גם הוא מפקד, ואני חייב להיות מפגר? מה הקטע? טוב, אז אתם לא עומדים לראות את הערוץ הזה בחיים, אלא אם כן עומר יבגוד בי. אז בעצם עכשיו אנחנו פותחים ערוץ חדש. עכשיו, אנחנו עכשיו פותחים. כן, בדיוק עכשיו אני פותח. אנחנו מחליטים על שם משתמש וסיסמה והכל, ואנחנו ממש לא עומדים לגלות לכם, כי אנחנו לא רוצים שתפרצו לערוץ. כן. אתם יודעים, משהו דבילי, אני לא צוחק על מי שמעלה סרטונים כאלה, אבל מי שמעלה סרטונים שרשום עליהם שם משתמש וסיסמה וכאלה, זה לא הכי טוב, בגלל שבכל זאת הוא חושף משהו, כאילו, למשל אתה עושה שחקן במיינקראפט, אתה משקיע בו, אתה קונה מיינקראפט. אין לי יד. אני לא יודע מה, ואז אתה נותן למישהו את השם משתמש והסיסמה שאתה בכלל לא מכיר ביוטיוב. אז כאילו, מה החוכמה פה? רגע, שנייה, אתם לא תראו טוב, כי אני מראה לכם את החצי יד שלי. אתה תראה את זה בסרטון, נשבע לך, אין לי יד. אבל למה אתה נראה ככה? אני? כן. למה הגוף שלך נראה ככה? מה זאת אומרת? למה שמת את התמונה שלך בסקייק כמו אני שרירי? אני עוד מעט אשנה את זה, אני נשבע לך. אני אשנה את זה. אתה לוחם צילומות. לא, זה היה בפוטושופ. אתה יודע מה זה פוטושופ? טוב. אז כאן אנחנו נסיים את הסרטון ב3 דקות. אוקיי, עכשיו כולם, שנינו אומרים אמן, תעשו לנו סובסקרייב. סתם. אמן, תעשו לייק. וגם על הסרטונים שלי. תעשו סובסקרייב! אבל הכי חשוב, תקשיבו. עומר ואני בעצם מאוד רוצים, בערוץ החדש שאנחנו עומדים לפתוח, תיכנסו אליו, אנחנו עכשיו אומרים לכם את השם משתמש. עומר, איך נקרא לו? נופל. אני על המעקה של המיטה. טוב, אז אנחנו עומדים לעשות את זה. זה עומד להיות משהו כמו עומר ואלמוג או משהו כזה. ככה עומדים לקרות לערוץ. או שנראה לו פשוט MOT מיינקראפט. נפלתי. טוב, אז קיצר, זה היה הסרטון שלנו. תנו לייק, סאבסקרייב. ולהתראות. רגע. אני אראה לכם פספוס קטן. אני הולך לבצע. וואי, אתם רואים כזה ירוק על הבגד שלי. זה משהו במצלמה. לא יודע מה קרה. עומר, אני עושה בשם פרטי, אלמוג, שם משפחה, עומר. שלום אלמוג עומר, שלום עומר אלמוג, מה נשמע? אז יאללה, אנחנו נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.